אנחנו נגיד שלום לינון והפטריוטים שנמצאים כבר באולפן במודיעין. תודה שהעברתם אלינו את השידור, זה מאוד יפה מצדכם. תודה יונתן, תודה מגי, שיהיה לכם המשך ערב טוב. אנחנו כאן בפטריוטים, איזה כיף שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו, בואו נתחיל. אנחנו בעוד ערב באולפן הנוצץ והיפה שלנו במודיעין מכבים ראות, ואנחנו רוצים להגיד לכם שעה 9:15 אנחנו איתכם, כי הקונספט שונה ואתם יכולים לאכול משהו, לשתות משהו, לשבת, להתרווח, לגרש את הילדים כרגע, אלא אם כן הילד מתעניין בפוליטיקה, חברה, מדע וכדומה. אנחנו עוסקים במדע הרבה בתוכנית, אז כמובן שהוא יכול להתעניין בעניין. אבל אני רוצה ברשותכם להציג לכם את האנשים שבאו והתקבצו מארבע כנפות הארץ. הראשון שבהם הגיע מבירת העמק, קבלו את יותב זמרי. טוב, מה נשמע? בסדר, ביקרתי היום חבר במעלה לבונה, זה, אם אתה יודע, זה ב... ליד הציר השמליה שם. כן, פחד אלוהים לנסוע שם. אתה לא יודע מאיפה יבוא לך מתנחל. כן, אתה לא מהאזור, אז אתה מפחד. לא, אני אומר, אתה יודע... ממעלה לבונה הם לא מפחדים. משתוללת אלימות מתנחלים שם, אתה יודע, אתה נוסע בכביש, אתה לא יודע מאיפה תצוץ לך איזה אלימות מתנחלים, חזרתי בשלום. יש כוח, קלטתי את הקטע. מאוחר, אבל קלטת. יפה, גבירותיי ורבותיי, הוא מחנך, הוא הגיע מחדרה, העיר, המושבה, קבלו את דרור קפה. ערב טוב. מה הולך? עשרה בטבת, אתה יודע, אנחנו קצת... נגמר, בוא, אנחנו ב-11 בטבת. היום היה זה, עשרה בטבת, אנחנו מפיקים את הלקחים, הדבר הכי יפה ביהדות, שאנחנו לא שוכחים כל שנה אותו דבר. הבעיה שאצלנו חלק לא לומדים מזה, אבל אנחנו זוכרים כמובן. ויש כוח לך ולכל עם ישראל ולכל מה שאתה עושה למען עם ישראל. תודה, דרור, שבאת. גבירותיי ורבותיי, היא אחת הנשים המפורסמות בעולם בכל התחום של טבעונות. היא האישה היפה בפאנל, קבלו את טל גלבוע. תודה. מה נשמע? בסדר, הטבעונית המפורסמת ביותר בעולם, בילי אייליש, היום הוציאה כתבה על זה שהיא קוראת לכולם להתחסן, ושהחיסון הציל את חייה, והיא באמת הטבעונית המפורסמת בעולם. ב-19. כן? וכוכבת על. אני לא ידעתי שהיא טבעונית, ואני ידעתי שהיא טבעונית. אבל אתה צמחוני, גבירותיי ורבותיי, זהו נועם פתחי, הוא הגיע אלינו מתל אביב. מה העניינים? מה נשמע? בסדר, נגמר עשרה בטבת, אכלתי משהו. כן, יפה, כוח, בסדר, תודה שבאת, נועם. זה קלטת כאילו הייתי בצום, אבל לא? כן, קלטתי, תודה, באמת. אני רק בצום, תודה. זה מה שאני אומר. ואם המושבות, לא מושבה כמו חדרה, אם המושבות, פתח תקווה, קבלו את עורך הדין, ארי שמאי. כאילו אני הנין של יואל מוישה סולומון עשיתי אותי. כולה לפני שנה וחצי עברתי לפתח תקווה, זה הכל. זה קורה? לא כולנו מושלמים. אחלה עיר. באמת אחלה עיר. תודה לך. כן, כן. ואתה צמת, יא שקרן? אני צמתי. לא, הוא אמר ש... אז גם אתה, ינון קלט, אתה לא קלט. ברור. אני צם כל עשרה בטבת. יפה. זה הצום הכי חשוב. באמת אתה צם? לא. טוב, גבירותיי ורבותיי, הבנתם את הקטע, זה הולך להיות עד 9:15. תודה, בואו נתחיל. אז עכשיו אני רואה את אורבך וכהנה ושקד מצייצים, התבלבלת, תתנצל, אתם הפכתם את המנוול הזה שהתיר את דמנו היום לשר בכיר. כמה צבועים אתם יכולים להיות? אני הייתי איתכם 4 שנים, לבושתי. אם חס וחלילה נתניהו או מישהו בממשלת ימין היה מעז רבע מביטויים כאלה לציבור שלכם, היינו עושים חרם הצבעות, ממשברים, מאיימים להפיל את הממשלה. טוב, אז זה המצב. עומר בר-לב ועורר פה איזה שערה. כבר יומיים מדברים פה על אלימות המתנחלים. לא באמת, רק במדינה שמאות ניידות שלה הושחתו לפני חצי שנה, ויש פה אלימות יומיומית של ערבים נגד יהודים, בא שר ומדבר על האלימות נגד היהודים, אבל הילד גינתה ומתן גינה, ואפילו נפתלי גם גינוי רפה. רפה אומרים? רפה. בלי להזכיר את השם, כמובן. זמרי, בבקשה. כן, קודם כל אני חייב להגיד שאני מקנה בשמאל על זה שיש להם עומר בר-לב. עומר בר-לב לא חלק מהאירוע בעיניי. זו האידיאולוגיה של עומר בר-לב. הוא הגיע לתפקיד השר לביטחון פנים ואמר אותה. צריך להגיד, לו היו לנו יותר עומר בר-לב במחנה ופחות הילד שקד, לא הייתה קמה הממשלה הזאת היום. וזה צריך להגיד, בגלל אנשים כמו הילד שקד, שהם לא כמו עומר בר-לב, עומר בר-לב לא מוותר על האידיאולוגיה שלו, הילד שקד כן. עכשיו אני רוצה סיפור קצרצ'יק, אוקיי? אני זוכר שיחה מהילד שקד, אתה יודע מתי?
כשבנימין נתניהו הלך למנות את ניסן קורנסר משפטים, אוקיי? והיא התקשרה בפאניקה, ותלחצו אותו, ותעצרו הכל, כי ניסן קורן הוא בולדוזר, הוא ישנה. ואגב, זרמתי איתה, כי חשבתי שזה מינוי נוראי, וחשבתי שהוויתור על מערכת המשפט נוראי בסיפור הזה. אבל את ידעת להתקשר כשניסן קורן הלך להיות שר משפטים. את זה ששמתם את עומר בר-לב ושר לביטחון פנים, את חושבת שתפטרי בגינוי? התבלבלת, אלי. למה? היא ידעה לכתוב היום, התבלבלת, שזה מאוד מאוד... מאוד מאוד חריף. רגע, בוא נראה, שנייה, כבר אני נותן לך, בוא נראה את התגובה של נפתול, בוא נראה. המתיישבים ביהודה ושומרון סובלים מאלימות, מטרור, יום-יום, עשרות שנים. זמרי, תקרא את זה בבקשה. הם חומת המגן של כולנו, ועלינו לחזק אותם ולתמוך בהם במילים ובמעשים. תופעות שוליות יש בכל ציבור, צריך לטפל בהם בכל האמצעים, אבל אסור לנו להכליל ציבור שלם. ראש הממשלה, אתם זוכרים שהוא אמר, ראש הממשלה זה לא יפה. זה לא יפה, להכליל, לא יפה. זה הגינוי, זה הגינוי של נפתול. לא להכליל, כן, בבקשה, מרפאתי. קודם כל, את מי הוא מגנה? הוא לא ציין בפוסט את מי הוא מגנה. זה כאילו מין גינוי כללי כזה. אולי זה חידה. שעברה לו מחשבה, מה? אולי זה חידה. יכול להיות. לא, לא, זה כללי מוסר כלליים לחברה, שנוכל לחיות אחד עם השני יותר טוב. עכשיו, תקשיב, ציוצים והתבטאויות כאלה ואחרות ראינו, אחרי יומיים זה עובר, מתנגדים לזה, מפרסמים גינויים. בסדר, אין בעיה, אבל צריך להבין שהדבר הזה הוא חלק מקמפיין ממומן היטב, מתפרסמים כבר הסכומים, מיליארד דולר, אם אני לא טועה, ממשלות זרות שמות על הקמפיין הזה, בדיוק כשהם שמו... מיליארד דולר. מיליון, לדעתי, דולר על הקמפיין שלה. סליחה, מיליון דולר, סליחה. הבדל קטן. למרות שאני לא סגור את זה. לא קריטי הסכום. לא סגור את זה, אני לא עיתונאי, אבל סכומים ענקיים שממשלות אירופה שמות על הקמפיין הזה, בדיוק כמו שהם שמו על קמפיין ההדתה ולא ידענו, זה הכל מגיע מחול, זה הכל, יש לזה מטרה גדולה, וזה הולך להישאר איתנו. התקשורת פה כל כך אשמה. יום-יום יש ממש פעולות טרור נגד מתנחלים ביהודה ושומרון. אין לזה שום אזכור מלבד הערוץ הזה. זה כבר איזושהי השקטה כזו שאף אחד לא מדבר עליה, חוץ מכמובן פתחי. דבר השני... כן, אתה תמיד מדבר על התקשורת. דבר שני, עומר בר-לב הוא בנו של חיים בר-לב, הרמטכ"ל השמיני של מדינת ישראל, שבשנת 83, כשהיה רצח של יהודים בחברון, אמר, אם יהודים לא היו בחברון, לא יהיה רצח יהודים, רק מיישר קו עם אבא שלו, בירושה. יפה מאוד, מה? זה בן אדם נותן מצוות כיבוד אב ואם, היא מצווה מאוד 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 חשובה. הוא שומר מצוות ידוע. כן. ברור, איזה שאלה. תראה, בוא אני אגיד לך משהו, המתנחלים משולים בעיניי, או חלק מהם, לאוהדי בית"ר ירושלים. התקשורת אוהבת להתמקד באלימות שלהם. אני מודיע לך שאוהדי בית"ר ירושלים בחמש שנים האחרונות הורידו את מפלס האלימות ב-90%. ולמרות זה, בתקשורת זה לא בא לידי ביטוי. אותו דבר המתנחלים. אני דרך אגב אומר שאלימות חלק מהמתנחלים, מיעוט קיצוני, הוא דבר שראוי לטפל בו, כי הם מטילים כתם גם עליכם, המתנחלים. ברור לי לחלוטין. אבל אל תעשו מכל דבר קטן כאילו משהו גדול, וההכללה, דרך אגב, בזה אני מתחבר עם נפתלי בנט. מה זאת ההכללה הזאת? הרי הוא לא שונא את המתנחלים, הוא נגד ההתנחלויות, ובגלל זה הוא מדבר ככה. אבל ההכללה היא לא הבעיה, ההכללה היא לא הבעיה. הבעיה היא ההיגיון המעוות של עומר בר-לב. לקחת סיטואציה באמת ממש ממש... לא, אבל הוא מתמקד בה. בדיוק, סיטואציה מאוד מאוד קטנה, לעומת סיטואציה מאוד מאוד ענקית, ולהתמקד, להפריט המוץ מן התבן ולהתמקד במוץ. אבל אותי מעניין אם עומר בר-לב, היום בעשרה בטבת, לימד את הצאצאים שלו על אלימות היהודים מול הבבלים, למשל. גם יכול להיות, אתה יודע, בכל זאת, היו כמה התנגדויות. אולי בכלל הוא ייקח את מה שהיה תלינץ' ברעננה ויגיד, בונה, יהודי לקח נשק ויהיה מעל 50 ערבים. ככה ההיגיון של עומר בר-לב עובד. והאנשים האלה, לצערי, השמאל הקיצוני, שאני כבר מכילה, תרלול אחד גדול, מי שעשה אותם בעמדות מפתח זה רק הימין שמימין לימין. ואני רוצה להגיד, ארי, תקשיב, כל הלהגיד שיש אלימות מתנחלים, אם יש, זו הקבוצה הכי גרועה באלימות בעולם, המתנחלים, באמת, היא המתנחלים, אתה יודע, לרוב מדובר באנשים עם נשק, הרבה עם נשקים, אוקיי? יוצאי יחידות קרביות, בוא נגיד ככה, אם המתנחלים היו רוצים להיות אלימים, זה היה נראה אחרת לגמרי ממה שאתה חושב. בסיום האירוע, אני רוצה שנראה מהארכיון את עומר בר-לב, אתה צייצת, אמרת מקודם שהוא פשוט מממש את האידיאולוגיה שלו, אז בוא נראה מה הוא אמר על נפתול והילד, בזמנו, לפני שהוא היה שר, בבקשה. אותה סתה, אותו גיבוי לאלימות ואותה לגיטימציה לטרור מבית. בנט ושקד, הימין הלאומני, הם האויב האמיתי של הדמוקרטיה הישראלית. ראו, הוזהרתם. אמרנו, תשתלטו על נתב"ג. תבדקו אנשים לפני שהם עולים למטוס. בדובאי עשו את זה, בזמן אמת. פתאום נשמע לי כמו... אתה, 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 את
טוב, נפתלי חזר, ומישהו במטוס היה איתו, היה התברר חולה קורונה. זה קצת באמת אפס משעשע בימים שהוא היה באופוזיציה. הוא אמר לבדוק לפני טיסות, הוא אמר לא לטוס, לסגור את נדבג וכל הדברים. ובסוף, אני לא יודע איך זה, הקדוש ברוך הוא מסובב פה את כל הקטע, שהכל מתפוצץ להם בפנים. בבקשה. אבל זאת לא הבעיה, הבעיה... מה הבעיה? מה הבעיה? זאת לא הנקודה. זאת לא השאלה. רגע, אני אנסח את זה מחדש. שוב כולכם מפספסים את הנקודה ואני לא. עוד לא דיברנו, אחת שפספסנו. הסיפור הוא שנמצא חולה מאומת בטיסה של בנט, ועכשיו בנט יצטרך להיכנס לבידוד לכמה ימים, וכל השרים יעשו מה שהם רוצים. כי כשהבוס נמצא בבית, כל השרים פתאום תתראה יעשו מה שהם רוצים. מרב מיכאלי, עומר בר-לב, פספסו את הציניות שלך, נראה. אז פספסתי קצת, לא נראה. אתה לא טוב בציניות. נשמע, זה לא עובד לך היום. בשורה התחתונה, דוגמה אישית מהם והלאה, אשתו בהתחלה שלא ספרה אותו, סמל הפמיניסטיות לגבי טיסות לחול, ודרך אגב, הוא בעצמו אמר, טיסות שלא הכרחיות לא חייבים לטוס. אני רוצה לספר לכם ש... על מה זה קשור? סליחה שאני אומר. בואי, יש לי הרבה להגיד על בנט, טיסה לאמירויות, זה משהו שצריך לבטל? אם כרגע המצב מסוכן, אפשר לא לטוס, סליחה. גם נתניהו היה צריך לטוס אז. ולא טס. לא, כי עשו לו את המוות, אותם אנשים. אבל אז אמרנו שזה מטומטם, והיום זה מטומטם. לא, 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 סליחה. לא רק שהוא לא טס כי עשו לו את המוות, הוא לא טס מהסיבה הפשוטה שאנחנו כל הזמן אמרנו שכל עוד לא בטוח לטוס, הוא לא טס. ועד שהוא לא טס, אנחנו לא יצאנו. לא, אני מצטערת. אני הייתי שם, הייתי אמורה לטוס. אם כל השאלה הייתי טיפה בים, הנתב"ג הפתוח, זאת הבעיה הגדולה. אני רוצה, סליחה, כל אחד ידון בנקודות שלו. אני רוצה נדון בנקודה הדוגמה האישית, הדוגמה האישית מכל הממשלה הזו, מפה והלאה. זה הטיסות, זה השתייה הממותקת, זה הפלסטיק בכל ישיבות הממשלה. הם אומרים משהו אחד, עושים משהו אחר לחלוטין, ודרך אגב, התמונה שלו שם בבידוד, לרגע אחד ריחמתי עליו, ואז אמרתי, טל, לא. ואז כאילו השתחררת. השתחרר לי. ואז מה קורה באותם רגעים, ארי שמה, כן? כמה רוע יש בכם? יהודי. נמצא בסכנה לחלות במחלה האיומה וחשוכת המרפא קורונה, ואתם מנהלים על זה דיון? בואו נאחל לו רפואה שלמה. והלחיצות ידיים שם? הלחיצות ידיים שם עם כולם? כן, אבל בהקשר לדוגמה האישית שאמרת, ואני מסכים איתך, בכל התחומים אנחנו רואים את זה מ-18 שרים, דרך נורווגים וכאלה, אני חושב שבסך הכל זה שיעור, שיעור עבורנו, שיעור עבור המחנה הלאומי, איך למשול, לא להתייחס, איך אמרת, בגלל שאותם אנשים צעקו לו, נתניהו לא טס, שפעם באה, בוא נקרא לזה, לא התייחס אליהם. אני חושב שבוא נראה שנייה, בינתיים הרב קניבסקי מאוים ומוטרל על ידי כל מיני יזויים. כן, חדשות הסקופים, נחשוני בידיעות, סביבתו הקרובה של הרב חיים קניבסקי, מכתבי נאצה, הטרדות טלפוניות, פוסטים מכפישים והודעות עם איומים מפורשים. כן. כן, בסדר, נו, מה, רק בוא נגיד, בוא, לא נראה לי שהרב קניבסקי על קדושתו ואורח חייו עובר על הטוויטים של מטורללי החיסונים, זה לא, נגיד. זה לא, אבל הם כן, זה לא מה שנמצא ברומו של דבר. הם מטרידים בו, אבל מבחינתם הרב... צריך להגיד, זה בגלל שהוא אמר שצריך לחסן את הילדים. הרב קניבסקי מבחינתם זה לא איזה משהו מיוחד, אבל עזוב אותם. תגיד לי, על הרב קניבסקי, אז עם התקופה עם החרדים, מרץ, מפלגות השמאל, לא עשו סיבוב, לא הכפישו את יומו יום ויום ביומו. אני מבקש מכולכם, כל המטורללים, תעזבו את הרב קניבסקי, הוא איש מבוגר, צדיק. לכו לנכד שלו. אני גם קורא לחסן את הילדים. רגע, צריך להגיד... תפנו את האש אליי. פרופסור גל ימר. עזבו. תפנו את האש אליי. צריך להגיד שעל פי הדיווחים הם הגיעו עד לבית שלו וניסו להיכנס או להתקרב לשם, זאת אומרת, זה לא רק ציוצים בטוויטר, אבל כמו שאמרת, באמת, מרץ אז שמו, אנחנו זוכרים את הפוסטר הזה. של האדמו"ר מגור. עם סכנה בריאותית, מה זה היה? מין כותרת של... סכנה למדינה. סכנה למדינה, סכנה בריאותית. קאט המתנגדים אבל הופכת להיות קאט מאוד אלימה ומאוד מסוכנת. זה כבר נהיה קאט שאתה לא יכול לחלוק עליה ברמת הוויכוח, אלא הם כבר... דבר עם הנציג שלהם, שמאי. לא, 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 לא. בכנס שלנו, שבו אנחנו רצינו להציג שם עדויות, רצינו להציג שם את האנשים שסובלים מאלימות כל כך קשה מארגוני השמאל הקיצוניים ומהאיחוד האירופי שמממן אותם, קיבלנו תשובה שלילית. את זה אי אפשר לעשות, אז... סותמים לנו את הפיות. אוקיי, אז לכנס של חברת הכנסת קטי שטרית ושל עמיחי שיקלי מיודענו, קוראים האיחוד האירופי וארגוני השמאל הקיצוני כמחוללי אלימות בשטחי יהודה ושומרון, ועושים להם בעיות בכנסת לטענתם.
בגלל שיושב ראש הכנסת אומר שזה יעשה לנו בעיות עם האיחוד האירופי. נורא. לא יפה שאנחנו נצא נגד האיחוד האירופי, ואנחנו בממשלה שרוצה להיות חברה טובה של האיחוד האירופי. מה אתה אומר, עורך דין? אני אומר על זה שהאיחוד האירופי מתערב במדינת ישראל. אני אתן לך דוגמה אחת קטנה מאוד, אוקיי? עורך הדין איתמר ברקאי מייצג את שפי פז, אני מייצג את מירב חג'אג', אמא של שיר חג'אג', השם יקום דמה, כן, שנפלה בפיגוע לפני 4 שנים. עכשיו, שפי ומירב הלכו למשרדי האיחוד האירופי, עשו גרפיטי. לא חשבו לחקור את זה בכלל. האיחוד האירופי שלח מכתב למשרד החוץ. משרד החוץ שלח מכתב למשטרת ישראל, והעמידו אם שכולה לדין על השחתת פני מקרקעין. עכשיו, מיקי לוי הוא דוגמה לשמאל הפרוגרסיבי. הוא משתיק את חופש הביטוי של חברי כנסת. צריכים להחליט מי שולט פה. האיחוד האירופי, תכף יותם ונועם יגיד צאצאי הנאצים, אבל אני לא אגיד את זה. לא, ממש לא. אה, לא? לא צריכים להיות צאצאי נאצים בשביל להתערב פה. אבל גם. גם, הנה, אתה רואה? הנה. צריך להגיד שגם. בבקשה, בבקשה. לא, אבל זה לא... זימרי, בבקשה. לא, מה אני אגיד לך על זה? אגב, מיקי לוי, מיקי לוי עושה בכנסת כבשלו, חוץ מנושא הדיון על האירופי, אם אתם יודעים, חבר כנסת משה ארבל, לדעתי מש"ס, רצה לעשות דיון על איזוק עצורים, אחרי הסיפור של העיתונאי גידי וייץ, על זה שעוזקים פה אנשים סתם. והוא אומר שמיקי לוי, בגלל שהיה ניצב במשטרה, לא רוצה לעשות גם דיונים שעלולים להוציא את המשטרה ממש לא טוב. אגב, פורסם באינוניוס, ולא דיברנו על זה עדיין פה בתוכנית, שבערוץ כנסת, כן, יש הנחיה מהמנהלים, המנכ״ל והעורך הראשי, למנהלים מתחתיהם, לא לגעת במיקי לוי, לא להתעסק, לא לסקר, לא במיקי לוי יושב ראש הכנסת, ולא ביאיר לפיד ראש הממשלה החליפי. אגב, ואני, אתה יודע מה? זה צויץ בטוויטר, בפייסבוק, בטלגרם, באינסטגרם, בטלגראס, אף אחד לא עשה מזה בלגן, אז בואו נדבר על זה. תגיד, רגע, רק שאלה, אני חייב לשאול, פולין, אוקיי? לטנף עליה, שכשר החוץ שלנו, מטנף עליה בלי סוף, יצר משבר, ערער את היחסים במדינה, אולי אחת היחידות שהצביעו בעדנו, ומנעו כל מיני החלטות של האיחוד. זה לא פוגע ביחסים? אבל זה פוגע ביחסים שהשמאל רוצה לפגוע, זה בדיוק העניין. תגידו איזה אירופה. אז תגידו איזה איחוד. איזה אירופה. אירופה הלבנה, היפה, הערכית, כן? הם כמו הימין הערכי, אז זה האיחוד האירופי הערכי, זה לא האיחוד האירופי. מה שאין לך עוד איחוד. ארצות הברית, את נשיאי ארצות הברית, אבל כשטראמפ היה, היה אפשר לבקר אותו באופן חופשי. תשמע, ארי נגע בנקודה, שמאל אותו שמאל, סותם פיות, זה ברור לנו. האיחוד האירופי מתערב פה כבר המון המון שנים. אנחנו, סליחה, מתנהגים כמו סמרטוט, וכשאתה מתנהג כמו סמרטוט, בסוף מגבים איתך את הרצפה. זה מה שקורה. מדינת ישראל מתנהלת כמו איזה קולוניה כזאת שכפופה לאיזה שהם ארגונים על-לאומיים כאלה, וכל פעם מרכינה את הראש. חבורת חושבת מי הדבר? ועד היום לא ממש ידענו מה ההתערבות, ידענו שזה דרך ארגוני זכויות אדם וארגוני שמאל קיצוני. היום שר הביטחון, שר ביטחון פנים של מדינת ישראל בציוץ ההמשך שלו, הוא אומר, מה אתם רוצים? ממשלות זרות מתעניינות באלימות המתנחלים, אז אני עושה את זה רשמי, זה על השולחן, הוא מודיע לנו שהם מתעניינים, ושהוא ייתן להם, הוא יספק להם. הוא נכנס איתה לפגישה, הוא אמר לה, אז מה קורה אלימות מתנחלים? מה שיפה, איך בסוף תמיד אנחנו חוזרים לאלימות מתנחלים. טוב, בוא נראה מצייץ. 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 שלמה פילבר, עם מנכ״ל משרד החינוך, פרויקטור חיסוני ילדים התפטרו. ופרויקטור חיסוני הילדים התפטרו. זה כבר נחשב בעיני התקשורת כמחדל חיסוני הילדים או שעדיין לא? טוב, בלגן במשרד החינוך. המנכ״ל התפוטר, הפרויקטור של החיסונים הלך הביתה, ואנחנו באירוע ש... אם זה צודק מר פילבר, בעניין, בנקודה, שתחשבו מה היה קורה אם היה פה שר חינוך, נגיד גלנט, כן? שהיה קורה אצלו, שהוא היה מכחישה, כן? כמו שאמר זמרי אתמול, מכחישה חיסונים, והמנכ״ל היה מתפטר. מה היה קורה פה? תדמיין שר אוצר, תדמיין שר אוצר. בדיוק. שקרן טרנר, סליחה. למה צריך לדמיין? בדיוק, לך כמה, שנה אחורה? קרן טרנר, שלנו סיפור שכל הכלכלה הישראלית מונחת על כתפיה, ואחרי זה שאול מרידור גם. בדיוק. שהוא בכלל, זה כבר היה, כלכלת ישראל הולכת לאבדון. הפקידים. בדיוק, הפקידים. איך בכלל מחריבים את הדמוקרטיה ואת הכלכלה, ואיך השר בכלל מעז לבקר את המנכ״ל או את המנהל אגף הכספים שלו. אבל ככה זה נראה, השמאל... לפני תחילת האייטם ועם מה שכתוב פה מאחור, אני רק רוצה להזהיר אתכם. קולגה שלנו, נתי, נתבע על ידי שרת החינוך בסכום של 288,000 ש"ח, על זה שהיא התייעצה עם יועצים
הוא אמר, או היה כתוב מאחוריו, רשמיים, ומסתבר שזה לא רשמיים. צריך להיזהר מהאישה הזו, בלי שום קשר להכחשת קורונה. אז לכאורה, היא מכירה בקורונה מלא מלא. היא אוהבת, היא נלחמת בקורונה. אני אסדר לכם, היא לא תתבע אתכם. אבל תקשיב, זה לא משבר. זה מילה הרבה יותר גדולה ממשבר. לא רוצה להפליג למחוזות באמצע המאה שעברה. לא, משבר, בחדל, משבר, זה שואה. 3,500 ילדים מתוך 600,000 התחסנו. זה הכל. כן. אז מה אתה אומר? לא, לא הייתי אומר, לא הייתי אומר את המילה הזו. אני אומר, אבל אז מה אתה אומר? זה לא רק העניין. שכל ההורים משוגעים? היא מסתירה נתונים, ארי, היא מסתירה נתונים, עזוב את זה שנייה. הממשלה מנהלת מדיניות על פי נתונים של משרד החינוך. אומרים אנשים שעובדים בפנים, היא מסתירה נתונים, יש התפרצות בבית ספר, היא מסתירה את זה. יש כל מיני דברים במקומות אחרים, היא מסתירה את זה. אז עזוב שנייה, מותר לה להתנגד לחיסונים, ואם בנט מבסוט... תנו לנו את הנתונים, תנו לממשלה את הנתונים, שנדע מה קורה פה. ואם בנט לא מבסוט, הוא יכול לעשות משהו? לא. תודה. לגבי השאלה שלך, או של פילבר, אם אפשר לקרוא לזה מחדל, היום הכותרת בידיעות אחרונות, שכולם כבר מבינים שמדובר בקטסטרופה, בקרע אמיתי, בתוך... היה בזמן שהם רבים. זאת הייתה הכותרת הזה בידיעות אחרונות. רגע, אבל אני חייב להגיד לך משהו. תזכיר לי את הביקורת של בנט על השר בר לב. עכשיו, שאשא ביטון, אין איחוי שינוי ריפוי, לא הבנתי. ברוך השם, יש הפטריוטים כל יום, מראשון עד רביעי. אתמול היינו באירוע כשדיברנו על פיטרה את מנכ"ל משרד החינוך, ואמרה, לא, זה בכלל לא בגלל הקורונה, זה בכלל לא בגלל הקורונה. היום התפטר גם פרויקטור הקורונה. אבל זה בגלל המילה הקורונה. אז היא שקרנית או לא שקרנית? אוקיי, אנחנו נענה על זה אחרי הפרסומות, וגם יהיה לנו את הלפיד הלילי אחרי הפרסומות. יהיו איתנו, תודה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים משמונה תשע ורבע, כמה עדכונים ברשותכם. קודם כל התקיימה שיחת העברה בין ראש הממשלה נפתלי בנט לבין השר לביטחון פנים עומר בר לב. הוא אמר לו שלא צריך להכליל ציבורים שלמים. אני מקווה שעומר בר לב יתאושש מהשיחה הזאת ויוכל להמשיך לתפקד מול גלי הטרור שאנחנו מתמודדים מולם. נתניהו, עדכון שני, שוקל, זה פרסום של ערוץ 7 באינטרנט. נתניהו שוקל להשתתף בכנס שדיברנו עליו מקודם, של קטי שטרית ועמיחי שיקלי, על האיחוד האירופי והכסף שמעודד פה טרור נגד יהודים. אוקיי, טוב, אלה היו העדכונים, בואו נמשיך. בשנתיים האחרונות, גברתי יושבת ראש, הייתי ראש עיריית אלעד, ואחרי זה ראיתי שזה לא נחלתי שלי בלבד, אלא שזה קורה, זה שהשתמשו בפלטפורמה הזו לסחיטה כדי לשנות את, במקרה הזה, את דעתי, אבל זה נכון דעתם של, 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 של אנשים אחרים, והסיפורים הם רבים, אני לא אפתח אותם. טוב, מאיר יצחק הלוי, סגן שר החינוך החדש, מדבר על הפלטפורמות של הרשתות החברתיות שאנשים משתמשים בהן כדי לשנות את דעתם של מקבלי ההחלטות. איפה הפאנץ'? איפה הפאנץ'? אני מנסה להגיע לפאנץ'. נשמע קצת כמו סבתא שלי מדברת על פייסבוק. מזל שיועז הנדל רוצה לעשות כללי שימוש ולתת לשופטים לקבוע מי יכול לצייץ, מי לא יכול לצייץ. לא, עד כמה שהבנתי, רק ישראל וטורקיה מכל העולם רוצות לעשות עכשיו חוקים לצנזור של חופש הביטוי ברשתות החברתיות. ולא בכדי, השמאל בישראל, כשיש ממשלת שמאל, לא יהיה כמו ממשלת שמאל, סותם פיות, מגביל אותנו. תראה, דיברנו מקודם על אלימות המתנחלים, אתה לא שומע אף פעם אלימות הערבים, נכון? זה תמיד צעירים הרי. יש אוכלוסיות שמותר לסתום להם את הפה, מותר להכליל אותם, החרדים. יש מילים שמותר להשתמש. נכון, והשמאל... מתנחלים מותר להגיד, חרדים מותר להגיד, ערבים אסור להגיד. נכון, והרשתות החברתיות נתנו פלטפורמה להאמין כן לבטא את זה, שם לא הייתה הגבלה, שם שוק חופשי של דעות. עכשיו הם הבינו שהכלי הזה לא משרת אותם, והם רוצים לסגור אותו. לפחות השלט מוכן, אני רק אגיד קצרה, השלט של הארדואן, זאת אומרת, כבר מוכן. אז אפשר רק להחליף את המילים. זאת אומרת... אלה עוד קראו לו ארדואן. זה ביבי או ארדואן. יש גם עוד סיבות היום למה לשים שם את זה. אבל אני רוצה להתייחס למה שהוא אמר, ואני הולך להגיד משהו ציני, כי אני לא עושה את זה טוב היום. אני אומר, מה? בני התמותה הרגילים האלה שכותבים ברשתות מסוגלים לשנות את דעתם של האלים האלה, סגן שר החינוך, ואלה שיושבים שם בכנסת, ושאנחנו... מה שאנחנו יכולים לכתוב...
זה הגיוני שישפיע על שינוי דעתם של האנשים האלה? חבל לא שהוא לא שאל את אותם אנשים שכתבו את מה שכתבו, אם זה גם אותם אנשים שהצביעו לו, כי אותם בני תמותה שמנשנים את דעתו או מנסים, זה אלה שגם בחרו אותו בסוף. וגם מה דעתו? מי זה בכלל? אני אפרש לכם את זה. ראש עיריית אילת לשעבר, מאיר יצחק הלוי, ככה קוראים לו, כן. מתגעגע לימים שבהם לא היו רשתות חברתיות, היו רק מקומונים באילת שהעירייה מימנה בהם את הפרסום, וקשרו לו כתרים, ואז הציבור היה הכי טוב, אז היה הכי... מה לכאורה? לא, קשרו לו, קשרו לו, אני אומר לך. מה שיפה אבל ביועז הנדל... הוא בדוד של דרור. מה שיפה ביועז הנדל, שהאיש שכאילו קשור עם השיח ברשתות, זה האיש שמנהל את הקמפיין הכי מסריח נגד החרדים, אתה יודע, כל איזה פיפס שיש לו בכנסת שהוא יוצא על איזה חק חרדי, ישר הוא מעלה את זה לטוויטר שלו בפומפוזיות, תראו איך אמרתי לגפני, תראו איך אמרתי לליצמן, זה, אתה מבין? אתה רואה איזה צביעות שם? ייתכן, ג'ים דבר, ייתכן, ספק מוסר כפול. לא, אתה יודע שהם מנהלים, הוא הולך למנהל מלחמה נגד הבוטים, שיסמנו את הבוטים, תקווה חדשה השתמשה בבוטים בבחירות. אני לא בטוח שיואל הנדל הוא לא בוט במציאות. לא, אבל מה זה הרגישות הזו? אני ממש לא מצליחה להבין את זה. אתם נבחרי ציבור, וואלה, כל אחד מאיתנו נראה לי לא, אף אחד לא, מה שנקרא, חס עליו ברשתות החברתיות. איזה רגישות? אתה סגן שר, היית ראש עיר, תירגע. אני לא מצליחה להבין את זה. מכיוון אחר. למה אנשים הולכים להיות סגן שר? כאילו, למה? מה, זה החלום שלי. החלום שלי, משכורת כמו כמעט שר, אין עליך אחריות, אין לך כלום, זה נדע. אתה האשמת פעם סגן שר במשהו? כן. הסגן שר היחיד שהאשימו אותו בדיוק. זה ליצמן. אוקיי, טוב, שוקל את זה. הוא מפריע לדיון, אני מבקש שיצא. למה הצביעות שלך? אתה צבוע. אתה צבוע. אבירים, סדרנים, אני מבקש שיצא בוואי. תשאיר לי כל הגזלנים האלה, זה חוקי או לא חוקי. חפף. גזלנים, חפף, תגיד לאמא שלך. חפף. חפף, תגיד לאמא שלך, יא מחבל, תומך טרור. חייבים להפסיק את הקטע הזה של הרשתות החברתיות. כן. אני חייב להגיד לך, לא, משפט, עזוב, עזוב, אין לי מה להגיד על הדיון הזה. אבל זה משפט המאה. תחפף, תגיד לאימא שלך, זה משפט המאה. זה משפט ענק שלי, תמר. כן, אבל אתה יודע מה, יש הרבה דברים שאני לא אסלח לממשלה הזאת. אחד הדברים הגדולים שאני לא אסלח, זה לקחת את האנשים האלה, להרים אותם למעמד שהם יכולים להעיף אנשים, והם מנצלים את זה, וזה מול בן גביר ומול אנשים מהימין, דוד אמסלם כזה. מה, כי יושב ראש הכנסת. יושב ראש הכנסת, או יו"ר ועדה. או יו"ר ועדה, אלה שנתנו להם פתאום כוח, ופתאום אתה רואה את ההתנשאות, ואתה רואה איך הם מדברים בזלזול. אתה יודע, העבד כמלוך הזה, פתאום להרים אותם באמת מהשפטות. רגע, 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 דרור, שנייה. שאלה, מה אתה אומר, שערבי לא יכול לגרש יהודי? לא, חס וחלילה, חס וחלילה, חס וחלילה. אני אומר, שנייה, אני אומר שערבי כיור ועדה יכול לגרש יהודי. אבל פה זה מנוצל, לא בגלל שזה בן גביר עשה איזה עבירה או משהו כזה, או אבתיסאם מראענה, כמו שדיברה על שפי פז. זה ההתנסות הזאת לבוא להראות, הנה אני, עכשיו זה בדיוק מה שהולך לקרות, והאנשים האלה העלו אותם מאפס לכלום. אני באמת מזמין אתכם לנסות להיזכר כמה אתם זוכרים בארבע שנים ממשלה, נניח מ-2015 עד 2019, כמה פעמים אתם זוכרים תמונות כאלה עם ח"כים ערבים. באמת, אני אומר לך, הימין, עם כל מה שאומרים עליו, גם בוועדות, בעיקר בוועדות, מאוד היה נזהר עם זה. זאת אומרת, היה נותן להם להגיד דברים נוראים בוועדות, נותן להם להתפרץ, לנהל מלחמות, והיה נזהר. אני כמעט לא זוכר סרטונים של חברי כנסת ערבים מוצאים מוועדות. אני ראיתי איזה 1,000 סרטונים בחצי שנה של הממשלה הזאת. הימין, אין בעיה, היית ממלכתי, תזכור את התמונות. גם הזכיחות הזאת בלהעיף מישהו, זה לא שאתה מעיף כי הוא לא התנהג, הזכיחות הזאת, כאילו ההתנשאות, זה הכי דוחה. וזוכר נאומים. לא, יו"ר הכנסת אחמד טיבי אמר לאיתמר בן גביר, אתה תקרא לי אדוני. נכון, נכון. והוריד אותו, הוריד אותו כשהוא לא הסכים לקרוא לאדוני. תן לי להגיד לך משהו, מיקי לוי היהודי מעיף יותר אנשי אופוזיציה מאחמד טיבי. עכשיו אנחנו ראינו פה את סמוטריץ', סמוטריץ' יודע לצעוק מעל במת הכנסת ולתת להם ברור וזה. אני זוכר נאומים של נתניהו, שמה לעשות, הוא לא עומד וצועק, אבל עד שהוא כבר עולה לנאום, אני זוכר את כל חברי הכנסת הערבים צועקים שם כמו משוגעים, לא נותנים לו להשלים משפט עד שהיו מוציאים אותם. אני זוכר את זה כי זה היה לוקח איזה 45 דקות נאום במקום איזה 10 דקות. סמוטריץ' ובן גביר לגמרי מייצגים פה אוכלוסייה שלמה שמרגישה שלא מצליחה להגיד את זה בשום קונסטלציה אחרת. אני תמיד, כשאני רואה את בן גביר, אני אומרת, אני רוצה לראות תמונה שלו הולך ישר. תמיד זה איכשהו ככה שמישהו לוקח אותו, לראות אותו הולך ישר. זה גילוי. אוקיי, טוב, בואו נתקדם, בבקשה.
לפני שתי דקות, אבל לא הייתה ברירה. אם זה היה תלוי רק בי, אכן הייתה ממשלה של 18 שרים. תמיד יש ברירה. אם קנו אותך, לפחות אל תמכור לנו שלא הייתה ברירה. קנו אותך, יש לך מחיר, זה מה שאתה. ערכים זה משהו שצריך להילחם עליו. אנשים אמיתיים אומרים לעצמם, אם הוא עשה את זה פעם אחת, הוא יעשה את זה שוב. לגבי הכספים הקואליציוניים, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה, ואם זה היה תלוי רק בי, זה לא היה. והם צודקים. כיסתי בהתנדבות במעלה תפקיד, אני לא ידעתי שזה לא בסדר להתנדב. תמיד אפשר לשמור על העקרונות שלך. בתנאי אחד, שאתה מוכן לשלם את המחיר. סך הכל כיף באופוזיציה. כיף באופוזיציה, רואים סרטונים של יאיר לפיד, של נפתלי בנט, צוחקים, נהנים. זמרי, תתחיל. אתה יודע מה להגיד כבר. יש לו את המבט של ביבי וגנץ. שיבנו לי קיר פה כדי שאני אוכל לדפוק את הראש. אני רק אגיד משהו אחד, באמת. אתה יודע, ליאיר לפיד, אין בתקשורת הישראלית תדמית של שקרן. זה מדהים אותי תמיד, אתה יודע. בנימין נתניהו, אתה יודע, הוא האם אימא של השקרנים בתקשורת הישראלית, בעיקר על מה? על הסינק מאשקלון של מוטטת שלטון חמאס. לא, כשהוא נוגע באף. ליאיר לפיד, בחצי שנה, באמת, עשה מה שנתניהו לא עשה ב-20 שנות קריירה, אין לו תדמית של שקרן. גם נפתלי. תדבר איתם על... תדבר עם אנשי תקשורת בערוצים אחרים, תדבר איתם, תגיד, יאיר לפיד שקרן, הם יגידו לך, לא, אולי הוא שטחי, אולי הוא קצת רדוד, אבל לפחות הוא איש אמת, לפחות הוא איש של ערכים. אף אחד לא יגיד לך שהוא שקרן. אבל הוא אמר שבשישה חודשים... השקרן הכי גדול בפוליטיקה הישראלית, אולי אחרי בנט. הוא אמר שבשישה חודשים הוא עשה מה שלא עשו פה שש שנים, אז זה גם בעיית של שקרים, אבל אתה יודע מה שזמרי אמר, זה באמת נכון, התדמית. תמיד הוא יצא, אתה יודע, הנקי הזה, האינטליגנט, התל אביבי, האשכנזי הזה. לא, בתקשורת, זה הדימוי. תגיד לי, אחד עם נתונים כאלה, שהיו קוראים לו דודי אמסלם, נגיד, היו מתייחסים אליו כאיזה בדיחה. אחד שקרן כזה, היו עושים לו, אתה יודע, קריקטורות עם אף כזה של פינוקיו. הוא תמיד יוצא נקי, אז הוא אומר להם, גם במסיבות עיתונאים, תשמע, לא יצא, לא יכולנו, ואז אתם מעבירים את זה. אין תחקירים, אין בדיקת עובדות, אין שום דבר. יאיר לפיד תמיד יצא נקי, לא משנה מה, ואיך יש לו 20 מנדטים, נשגב מבינתי. אני אגיד לכם מה אתם מפספסים הפעם. אה, תודה. כשראיתי את המבטים שלכם בזמן הקטע, זה היה דומה למבטים של ביבי וגנץ, זה כאלה אנשים שנקלעו לפואטרי סלאם. היית פעם פואטרי סלאם? זה שעמו המחץ, אתה כאילו אומר רק שזה ייגמר. אבל מה שמדהים אצל יאיר לפיד, עזוב שהוא שקרן, הוא מנתח מה זה שקרן אחר. זה שאפשר למכור אותך, אם אפשר למכור אותך, אז אפשר לקנות אותך. הוא נכנס באמת לנבחי השקרן, הוא ממש מנתח, ובסוף זה לא נדבק אליו. זה איש שחי בטור של שבעה ימים, תבין. כן, אבל אתה שם לב... זה איש שחי כל החיים שלו בטור שבעה ימים, ככה הוא מנסח את זה, הכל תמיד צריך להיות ניגודים. זמרי, אבל הוא לא, רק שנייה, הוא לא מנתח סוגיות או נושאים. אין סוגיות, תקשיב, הוא מנתח את השקרן עצמו, מי הוא ומה הוא. בבקשה. אחד, אני גאה שאני לא מכירה אף אדם באופן אישי שהצביע ליאיר לפיד, זה הדבר הראשון, והדבר השני, יש לי כללה חדשה. יצאת, יאיר לפיד, אני אומרת את זה גם על עצמי. אני מכיר, דרך אגב, במיליה שלי... קצת פוגעני לגבי בנט. במיליה שלי יש המונים שהצביעו יאיר לפיד. איזה מילה יצא? גם אצלי, מה? איזה מיליה יש לי, אבל לא משנה. אני חייב להגיד לך על משפט אחד. שמעתי הרבה משפטים מתממים וצדקנים בחיים שלי, אבל משפט כזה, כמו, לו זה היה תלוי בי, לא היו 18 שרים, ובממשלה הקודמת זה היה תלוי באיש אחד. מה זה לו זה היה תלוי בך? הרי אם זה היה תלוי בך, היה רק יאיר לפיד וכל הסרט. לא, אבל תקשיב, ראינו כבר הכל. ראינו אנשים שעושים דברים שהם לא בסדר כשהם בשלטון. ראינו אנשים שמבטיחים דברים ואחרי זה הם הולכים לשלטון ועושים את אותם דברים זה. אבל לראות בן אדם שאומר, כל כך מצטדק וכל כך מחנך וכל כך נותן שיעורים במוסר, ואומר, ולא רק שהוא אומר להם שהוא לא יעשה דברים כאלה וכמה הם גרועים, הוא מנתח כמה זה לא, כמה המהות של הדבר הזה היא שגויה, אז הוא הולך, והוא עושה בדיוק את אותו דבר. אתה יודע, זה פלא. יאיר, זה פלא, זה פלא. אחר כך הוא גם מתנצל, ואנשים אומרים, איזה יופי, הוא לפחות התנצל. תגידו, מה עובר עליכם? לא, אבל לפני זה הוא הסביר שאי אפשר להתנצל. אי אפשר להתנצל, ואז הוא מתנצל. טוב, הבנו, יאללה, להתקדם, בבקשה, תודה. אותה בת מיעוטים ניסה לעבור בכוח את המחסום, היא דחפה את הבת שלי, הבת שלי עשפה אותה, היא הסבירה לה שאסור לה לעבור, באופן מובן היא הסבירה לה שיש חסימה וכרגע אי אפשר לעבור, ושברגע שתיפתח החסימה היא תוכל לעבור. אבל אותה בת מיעוטים עלתה במדרגות, הבת שלי התקרבה אליה בשביל להרחיק אותה. אותה בת מיעוטים קפצה על הבת שלי, קפצה לה על הפנים באגרסיביות, שרצה אותה בידיים שלה ובציפורניים שלה, וגם על הבת שלי לחבלות בפנים. כלומר, הבת שלך היא זאת שנפגעה, והיא עכשיו נמצאת תחת חקירה?
טוב, זאת אימא של לוחמת מג"ב, שהיה לה איזה אירוע עם מישהי ערבייה באיזשהו מחסום. נחקרה 8 שעות במח"ש על הדבר הזה, ולפי מה שהמשפחה טוענת, היא מועמדת להדחה ממשמר הגבול. תראו, אנחנו לא יודעים את כל הפרטים של האירוע. אבל דיברנו פה, בין היתר, על חוק של איתמר בן גביר, של לתת חסינות לחיילים, לבדוק מבצעים את הדברים, אבל לא כל דבר לקחת לתחום המשפטי 8 שעות במח"ש. ולקחו לה את הנשק. בטח גם לקחו לה את הנשק, אני... לקחו? כן, לקחו לה את הנשק. לא, אוקיי, קודם כל, כן. מה זה אתה לא יודע את כל הפרטים? בוא תדמיין, מה קרה שם באמת? מה, כל היום לוחמות ולוחמי מג"ב מתאמפלים על ערבים ועל ערביות? אולי התרידה אוטומינית, עד הסיפור של השני לוחמים, לא ידענו בכלל על החקירות האלה במח"ש וכמה שעות זה לוקח, ואמרנו, אתה יודע מה, איפשהו עבר לנו במחשבה, בכל זאת, חוסל שם בן אדם, חילה ככל שיהיה, מחבל ככל שיהיה, אז יושבים וחוקרים. עכשיו נסתבר שגם על איזה קטטה, או על איזה או זה שהיא בלמה אותה, גם על זה הם יושבים שם שמות. חוץ מהקטע שאמרת שיש שם היגיון, בעיניי זה שיא הטרלול, לא, מה שעשו כמו... לשני הלוחמים האלה, לא, בסדר, שחוקרים... לוחמים שמחסלים, זה שיא הטרלול שמדינת ישראל הגיעה אליו. הורגים מחבל, חוקרים במשטרה. לא, אין. זה כמו פקחי חנייה של עיריות. אתה מכיר את זה שיש להם מכסת דוחות, נכון? הם צריכים להביא 50 דוחות ביום של חנייה שהקופה של העירייה תתמלא. קרן בר מנחם, יש לה מכסה של חקירות מגבניקים, אוקיי? עכשיו השתחררו השניים מהם מהחקירה, צריך למלא את החדר. זה חדר שמוקדש כולו למגבניקים שצריך לחקור אותם. ואני אגיד לך, פתחי, לא היה היגיון שם עם השני חיילים שהרגו מחבל, שום היגיון לא היה שם. והטקטיקה פה היא בדיוק כמו הטקטיקה של הלינץ' ברעננה. כי מה הם עשו בלינץ' ברעננה? אותם 50 חבר'ה, הלכו ישר, הגישו תלונה על השניים האלה, זה פותר אותם מיד, מכניס את השניים האלה למעצר בית. גם בירושלים הם יודעים את זה, והם הולכים על כל מגבניק שטיפה קרוב, מגישים עליו תלונה, וקרן ברמן אחרי... אני לא אוהב את מה שאמרתי, יש לי כזה... לא, התנסחתי לא נכון, כמובן שהנוהל הזה לא נכון. אבל אני אומר, למשל, הבדיקה או השיחה עם הלוחמים האלה, לגבי סרטון שיצא, אני אומר, בסדר, פה מסתבר שהם יושבים במח"ש, לוחמים ולוחמות שלנו, במשך שעות, לוקחים להם את הנשקים, מייצרים איזו אווירת, בואי תספרי לי איפה אתה שמה. וזה חלק אבל קודם כל, אתם לא יודעים שבת המיעוטים הזו רבה עם אמא שלה, הם לא בישלו את אותו תבשיל, והלך לא סבבה שם, זה אחד. דבר שני, אתמול היה פה אלאור עזריה, והוא דיבר, הוא אמר, אתם לא מבינים מה הולך במקומות האלה. כל אלה שנמצאים בחדרי החקירות והשופטים, תרדו לשטח. זה כן צרעות, המצב נפיץ כל כך, ורק אחרי שאתם תהיו שם, אתם תבינו. הם לא צריכים לרדת לשטח, רק אני אגיד לך מילה, סליחה. יש שוטרת מג"ב שצילם אותה איזה פלסטינים, צילם לה את, יודע, את כל האיברים, והשופט אלעד לנג, אם אני לא טועה שמו, אמר, מה היא רוצה? זה מחמיא לה. אז גם כשהשטח מגיע אליהם, לבית המשפט, הם לא מבינים את השטח. התהליך של פליליזציה שכל כוחות הביטחון שלנו עוברים ב-25-30 שנה האחרונות, זאת הבעיה, זה עוד אנקדוטה מתוך צבר אחד מאוד מאוד גדול שעושים לכל החיילים שלנו. באמת הגיע הזמן החסינות הזאת שמדברים עליו. לא, לא, מצד שני... אתה יודע מה? לא, אני לא רוצה... כמה נכנסו לכלא? לחקירה ולקחת את הנשק, 8 שעות. אני לא צריך להיכנסו לכלא. אם אותה לוחמת בפעם הבאה תחשוב 3 פעמים לפני שהיא עוצרת מישהי, אנחנו בבעיה. מי יתגייס למג"ב ולשירות לוחם? זה בדיוק הפחד. הדרוזים. מי יעשה את זה? הדרוזים. ברוך השם ה... בסדר. השיתוף פעולה המאוד הדוק בין אלשיך לניצן הוא זה שמעורר את החשדות, וכשהייתה... פנייה בזמנו של אורי לשי ניצן להגן עליהם מול האשמות שווא של אלשיך בהדלפת חומרים ואני לא זוכרת איזה תיק, אז... טוב, אשתו של ראש מח"ש לשעבר סעדה הייתה אתמול בדוח אצל אראל סגל, ודיברה בין היתר שיש לה וואטסאפים של שי ניצן, שהוא אומר שהוא לא רוצה כרגע לזעזע את אמות הסיפים כדי לא לפגוע בחקירות נגד ראש הממשלה. לא רוצה לצאת על אלשיך. על אלשיך ועל הסיפור שהיה באום אל-קיאן. חקירות נתניהו, רבותיי, היו קצת מנוחה היום, כן. ועורך הדין, בבקשה. משה סעדה הוא סוג של חושף שחיתויות. שמדירים אותו, איך אני שונאתם למדירים, שעושים לו בעיות במערכת. מה שקורה עם משה סעדה מול שי ניצן, כל התביעות האלה, זה פרק ממנייק של חברינו רועי עידן, וזה פשוט לא יאומן.
האיש שאנחנו רואים מאחוריך, משה סעדה, הוא איש ישר והגון, שי ניצן הוא וחד פוליטיקאי שלא ברא השטן. זאת פשוט שערוריה, והוא חייב, חבל שהוא לא יכול לדבר, כן? הוא בינתיים לא מדבר כי הוא עדיין במערכת, אתה מבין? מזל שאשתו יכולה לדבר. מזל שאשתו יכולה לדבר, והוא היה צריך להיות ראש משהו. יפה שהממשלה מרשה לה לדבר. אה, נכון, מיקי לוי אולי יפסול, יגיד, מה פתאום היא מתערבת, מה? בואו נחכה קצת. כן. כי משה סעדה, אני מעריך שבעוד חצי שנה, שנה, יצא עליו הדבר הנכון. זאת אומרת, חכה לכתב האישום, אתה אומר. בדיוק, אני אומר, חבר'ה, בואו, זאת אומרת, בואו נהנה ממשה סעדה כל עוד אנחנו יכולים, כי החבר'ה כבר עובדים. הוא כבר עושה את הטעויות שלו. כן, הוא כבר שם. המעמד של הקדושה, של כאילו אנשי מערכת המשפט, פרקליטות, לא משנה מה המשטרה, כאילו להם אין שיקולים פוליטיים, להם אין שום שיקולים זרים, זאת הבעיה מלכתחילה. אתה לא יכול גם להתווכח, אתה אומר למישהו, מה, אתה תוקף את המערכת? אני לא תוקף את המערכת, אני תוקף כשלים, כמו שאני תוקף את ראש הממשלה, וכמו שאני תוקף נשיא המדינה, יכול לתקוף גם איש מערכת המשפט. והבעיה פה... לבינתיים. בדיוק, והבעיה פה שאתה לא יכול להתווכח עם אנשים, אם שי ניצן כן עשה או לא עשה. מלכתחילה אסור להגיד את זה, כי שי ניצן הוא קדוש, גם מנדלבליט אגב. הוא לא קדוש, הוא גם מחזיק בגרון. זה כל מה שיש לי. אתה יודע, זה מה שאתה אומר, זה נכון תמיד לגבי האנשים הנכונים. ברור. כל הדברים שאומרים על נתניהו, כשאומרים על זה על מישהו אחר, אז פתאום זה נשמע, איך אתם אומרים? זו הסתה. על נתניהו מותר להגיד הכל, לא משנה, הנה, צייצו הקריים מיניסטר, צייצו, ההבטחה יורדת, צפו להפתעות, כן? סימן שאלה. וואלה, זה לא ריגש אף אחד, הכל בסדר. אז צייצתי את זה גם על, איך קוראים לו, מנדלבליט. ההבטחה בפברואר, ההבטחה ממנדלבליט יורדת. צפו להפתעות. פתאום זה נראה, הסתכלתי על הציוץ, אמרתי, בוא נה, זה הסתה? זה יכולים לקחת אותי למחש, לחכה להחרים לי את הנשק. פחד שהחרימו לי את הנשק. מה הם מסבירים אחרי זה? התכוונו בצפו להפתעות שהוועדה אולי תמשיך ותמשיך את ההבטחה של בנימין נתניהו. אבל אני אומר, צריך, מה, אנחנו חיים בעולם שבו אנחנו תמיד צריכים לדמיין את מה היה קורה אילו ומה זה היה קורה בצד השני. דמיין לעצמך את הצל או מישהו מתומכיו, או מישהו מלה פמיליה, או מישהו מהמתנחלים, מנוער הגבעות, כותב משהו בקטע של צפו להפתעות סביב הבטחה של איזה שר או של הכנסת. בדיוק, מה היה עולה? בואו נראה מי צייץ, בבקשה. מי צייץ? מי צייץ? זיברי. עאידה תומא סלימאן, חברת הכנסת, הצעת החוק שיזמתי ותחייב הפניית גברים אלימים לקבלת טיפול, נכנסה לספר החוקים. החוק ייכנס לתוקף במאי 2023. זו בשורה אמיתית במאבק שלנו נגד אלימות כלפי נשים. בחוק הזה אומרת המדינה שהיא לא תטפל רק בסימפטום האלימות, אלא גם בגורם שהוא הגבר האלים. אני בעד. אני לא צוחק. תלוי. למה אתה בעד? למה לא? כי אם יש... מה אומר החוק? אם יש גבר אלים, שיתפלו בו. אבל עזוב את הכותרת שהיא מוציאה. לא, זה לא הסיפור. תלוי מה, איך ישלחו, האם זה יהיה בצו בית משפט, האם זה לא יהיה, האם זה יהיה תהליך של בדיקת עובדות. אגב, אני בעד שגם אם זה אישה מכה, שיתפלו בו. אבל זה לא, החוק מדבר רק על גברים. שנייה רגע, או שזה כל תלונה אוטומטית תתקבל ואז יפנו גברים, זאת תהיה בעיה. ואני שמח לראות שעאידה תומא סלימאן מאשימה את הגורם הישיר לאלימות, ולא אומרת זה בגלל שהגבר אישה נרגילה או הגבר רב עם לא יודע מה. פה פתאום כן יש גורם ישיר שאחראי לאלימות, בניגוד למחבלים ששם אין. ינון, ינון, סליחה. אדם שהולך לטיפול פסיכולוגי. כן. וולונטרי. כן. מעצמו. כן. הוא תמים. אדם שנתקע בחפם של אנשי המקצוע, המסוכנים האלה, לא מבחינה וולונטרית, הוא מסכן. בניגוד לשמאל הפרוגרסיבי שאוהב להקים מחנות חינוך מחדש, אני לא חושב שטיפול יכול לשנות אופיו של אדם. העובדה שאיש מחברי הכנסת לא הצביע נגד ההצעה הזאת, כפי שקראתי, היא משהו מפחיד. משפט אחרון אני אגיד לחברת הכנסת מחדש. התופעה, האלימות היא לא הגבר האלים. אם את רוצה למקד, תגידי הגבר הערבי האלים. ואני רוצה לשאול את חברת הכנסת המכובדת, האם יקצו גם פסיכולוגים בערבית שידברו איתם בערבית. זאת הצעת חוק גזענית ומסוכנת. אוכלוסייה הכי מתאבדת במדינת ישראל זה גברים בהליכי גירושים. אני לא יודעת אם אנשים יודעים את הדבר הזה. צו הגנה להוציא בהליך אזרחי, זה אחד הדברים הכי קלים ללכת לבית משפט, להגיד, אני מרגישה מאוימת, תוציאו לי צו הגנה. הדבר הזה מדבר על זה שגברים, לא נשים, לא קטינים, רק גברים, לא רק, אבל גברים בלי כל השאר, יחויבו ללכת לטיפול נגד אלימות. עכשיו, כל עוד אתה לא רוצה ללכת לטיפול, מה זה יעשה? אחרי שהוא שהוא אבל? לא,
לעצור ברגע שקיבלו צו הגנה. עכשיו, זה, הדבר הזה יכול פשוט לעשות, כמו שאנחנו ביטלנו אלף אלפי הבדלות, כן? את הנושא הזה של מכניסים כלב להסגר בגלל נשיכה. למה? כי הדבר הזה פשוט היה נקמה, נקמה באנשים. זה מה שהולך להיות. עכשיו, גבר יבוא לטיפול נגד אלימות וישתף פעולה עם הדבר הזה? כמה עורכי דין מצליחים לבטל צווי הגנה? די בקלות. זה קורה? אני לא יודע לגבי צווי הגנה או לגבי... זה על צווי הגנה. לא, אין בעיה, אני גם לא מתפקח איתך, אני מתפקח עם אריה. אני חושב שטיפול פסיכולוגי כן יכול לשנות אופיו של בן אדם. בוודאי. ככה אני חושב. אשר לדנים של העולם. לא, לא נכון. טוב, זה נושא לשעה. תראה את פתחי, איך הוא השתפר. אנחנו דנים עובדי אלילים. אני שמח על הדיון היום שהיה בנושא הזה. עובדי אלילים, אני הייתי עוזר יותר טוב מהם. תודה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים משמונה עד תשע ורבע. עדכונים, מתברר שהאמירתים כנראה מבטלים את עסקת ה-F-35. כן, זוכרים, כל הטרללת שהייתה פה, שכאילו עשו פה את כל העסקה כעסקת נשק, שנתניהו מכר פה את מדינת ישראל בשביל האמירתים שיקנו F-35. שרק להם יצא משהו. אז זה לא נכון. אז בסוף זה לא נכון. זה פייק שתכנו לנו את המוח. ושרפו לנו טעים סתם לחינם. מישהו רוצה להגיב? כן? לא, אני רק אגיד, מפרסם את זה, אהוד יערי מותר להגיד, הוא מפרסם את זה, והוא אומר, היו פה המון חוכמולוגים שדיברו על זה, אני זוכר, בידיעות אחרונות, זה היה השער, כי היה צריך ספין, כי קרה משהו טוב, היה שלום פתאום, אז היו צריכים למכור את זה. אמרו שהאמירתים עשו את זה רק כי האמריקאים הסכימו למכור להם F-35. מסתבר שלא, לאמירתים יש כל מיני זה, והסיבות שהם עשו שלום עם ישראל, זה קבלו איזה קטע. נכון, זה גם אינטרסם, אבל אבל גם הם רצו שלום עם ישראל. שכנעו אותם שזה טוב, גם המנהיג האמריקאי וגם בנימין נתניהו. אני אהיה בן כספית לרגע. אז זה אהוד יערי אמר, מי זה אהוד יערי? אפשר לחשוב, אם אין סין. אם את בן כספית, תזרקי פירה. נתקדם. אבל הילדים שלי, שעדיין לא נולדו ועדיין לא עשו שום דבר רע, להביא אותם ישירות לעולם שמתנהל ככה, בעיניי זו הבעייתיות הגדולה שמשפיעה על האישיות. אני בקשר עם בני נוער רבים שמתמודדים עם חרדות קשות בגלל המשבר הזה, ואני לא מעוניינת שהבריאות הנפשית או הפיזית של הבן שלי תהיה בסכנה. טוב, יש אירוע חדש באזורנו, קוראים לו חרדת אקלים. זה אנשים שהם נמצאים בחרדות בגלל משבר האקלים. היה איזו כתבה בכאן 11 על בנות נוער או צעירות, ראיתי, אני ראיתי רק נשים, יכול להיות שיש גם גברים, שזה, עכשיו תראו, מצד אחד אפשר, לא, אתם יכולים ישר ללעוג על זה ולזה, מצד שני, כנראה שמדובר באנשים עם חרדות, שנייה, מדובר באנשים עם חרדות, שהתלבש להם בנושא של האקלים, כי אכלו להם את הראש שהולכת להיות פה קטסטרופה, כל הטרללת הזאת בנושא. כן, עורך הדין שם, אני רואה שאתה רוצה לדבר. אני ארגיע אותך, אותם אנשים שדיברו נגד ילדים לפני משבר האקלים, הם אלה שמדברים אחריו, הם לא חיכו למשבר האקלים. אני חרד מהאנשים האלה. אני אומר לך שתמיד יהיה מספיק מים ושמש ואוכל בעולם לכל הילדים. ואני רוצה להגיד לך משהו. גם אם נגיע למסקנה אמיתית, שעוד 300 שנה לא יהיה, אז מצידי שלא יהיה עולם. אתה לא יכול, כן, אתה לא יכול להגביל את זכותו של בן אדם להביא צאצאים לעולם. הם אנשים מסוכנים, האנשים האלה. לא מגביל להם, דבר על עצמך. ארי דיבר מקודם על עובדי אלילים, על עבודה זרה, האנשים האלה, אלה עובדי אלילים. אבל כל פעם יש להם אליל אחר, פעם זה האקלים. כי אין להם אלוהים. בדיוק, אין להם, הם מחפשים משהו להיחס בו. צריך להגיד, ישראל היא המדינה היחידה במערב שאחוז הילודה שלה הוא גבוה, הוא 3.2, משהו כזה. כל מדינות המערב מתנבנות. לכן הדבר הזה הוא מאוד מאוד קריטי. מה שהיא אומרת, אני מזכיר את מרב מיכאלי לפני איזה שנתיים, שלוש, עם השם שהמקום הכי מסוכן לילד זה המשפחה. אתם זוכרים את הדבר הזה? גרעינית. המשפחה גרעינית. זה אותם אנשים שבאים מאותה אסכולה. הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד גרוע, כי בלי ילודה אנחנו נתנבן הרבה לפני אקלים, כי לא יהיה מי שיתעסק. אבל למה אני רוצה להרגיע? שינויי אקלים זה דבר שקורה. היו פה 5 הכחדות של כדור הארץ, זה לא איזה מחזוריות כדור הארץ קורית כל הזמן. אבל אני רוצה להחזיר אתכם לדברי מר בנימין נתניהו בשנת 2018. הדיבור הזה בעיקר בגלל מחסור במים. בשנת 2018 הגיע לפה סגן נשיא סין, במרכז פרס לחדשנות, ונתניהו אמר שהדרך הכי לא יעילה לייצר חלבון זה לגדל פרות. אני רוצה להזכיר לכם שפרה חולבת בכלל בתעשייה, שותה 200 ליטר מים ביום.
הדיבור פה זה על נושא המים, לא רק על שינויי האקלים. גם ארי. רק שנייה. אז שלייצר... חרדת אקלים? לי יש... קודם כל, אני לא בחרדה משום דבר. לי יש גם 3 בנות מהממות, אבל זה לא קשור. אני בחרדה מזה שכל דיון מגיע לפרות בסוף. אין מה לעשות, זו האמת. ואם אנחנו רגע שנייה, אנחנו לא נתעלם מהדבר הזה, כי זה לא קיים. אני חושב שהפרות יכולות להסתפק ב-180 ליטר. יכולות גם 180 ליטר. לייצר המבורגר צריך 2,000 ליטר מים. אפשר לוותר על בשר ולחיות ולהביא ילדים. לא, זה פתרון, זה לא להביא ילדים. לא, הפתרון הוא פשוט למשל אין מה לאכול. לייצר בשר מתורבת. פתחי, פתחי. לי למשל אין מה לאכול, ותראי. רגע, אני רק רוצה להגיד, אתם שוב פספסים את הנקודה. ואתה כרגיל... דבר. רגע, זה הדיבור שלי, אין לי, אני לא מבריק. אתה מבריק לנו ציונים. אני אומר, ארי מזלזל בפוביות ובחרדות של אנשים. אני ראיתי את הכתבה, אתה בטח לא ראית, וגם אתה לא ראית את הכתבה. יושבו שם ילדות, ומה לעשות שתמונות, החרדות שלהם הן תמונות בנושא האקלים, שהן רואות יערות שרופים או סערות... אז הפתרון זה לא להביא ילדים? מה זה קשור? לא לדבר, שנייה. לא, רגע, אני רק אומר, אל תזלזלו בחרדות עצמם, כי ישבה שם רועדת, דיברה על הדבר הזה, ואני לא מזלזל בחרדות שלהם. אז הפתרון זה לא להביא ילדים? תודה רבה על האינפוט של הדעת על האשר. מישהו כן מוכן לזלזל בזה? אני אדם חרדתי. אתה מוכן לזלזל בזה? תודה. אני מוכן לזלזל. יש כל כך הרבה סיבות שתמותו קודם מהן. נכון. יש תאונות דרכים, יש מחלות, יש סמים, יש אלימות מתנחלים. חבר'ה, בואו נירגע. כולנו נמות לפני שהאקלים יהרוג אותנו. אפשר להיות טובים יותר ולהשתדל, לא יקרה לנו שום דבר. קדימה, קדימה. בשבוע האחרון אנחנו מקבלים פניות רבות מסטודנטים באוניברסיטת חיפה שמביעים את התסכול האדיר שלהם על כך שהם מחויבים לשבת בהרצאה מול אישה שהיא מחבלת מורשעת, לשמוע את ההגיגים הספרותיים שלה ואחר כך עוד להיבחן עליהם. האישה הזאת היא תומכת נלהבת של הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני, פרסמה פוסטים בדבר הצורך לקיים אינטיפאדה בתוך תחומי הקו הירוק. לא הגיוני שאוניברסיטה ישראלית שמקבלת את המימון מכספי משלם המיסים הישראלי מחזקת ותומכת במחבלים האלה. הגיע הזמן לעצור את זה. טוב, סיפור שהיה כך, היה איזה ערבייה ישראלית שתמכה בטרור וישבה על זה בכלא, תטור שמה, לא זוכר את שמה הפרטי, סביר שג'יהאד או משהו כזה. בכל מקרה, הזמינה אותה אוניברסיטת חיפה לתת הרצאה לסטודנטים והסטודנטיות, משהו במחלקה לאנגלית או whatever, איזה אירוע כזה, כן, אני רואה שאתה שמה... זה נורא הצחיק אותי היום, קראתי כתבה מפוצצת בבוקר, שצהל והשב"כ חשפו תשתית טרור של חמאס באוניברסיטה יוקרתית בשכם. חבר'ה, מה אתם מחפשים רחוק באמת? יש לכם את האקדמיה הישראלית, אם תפלשו מספיק פנימה, תגלו שרוב ההסתה הטובה ביותר, המשובחת, נמצאת באוניברסיטת חיפה, באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטת בן גוריון. אני לא מכפיש את כל המוסדות, אבל אלה המוסדות הכי הכי מסיתים, מלוכלכים ומסוכנים במדינה. ולא בהרצאה חד פעמית, אלא בסמסטרים שלמים. היא בסילבוס. כן, סמסטרים שלמים שיושבים מולם מרצים, מול התלמידים, מול הסטודנטים, שלא תמיד יכולים להביע את דעתם, מפחדים להביע את דעתם, כי הציון תלוי בזה. הבעיה השורשית הזאת, באמת, עוד לא התחלנו לנבור בה. סתם הרצאה כזו או אחרת, אני מאמין שהיא בעייתית. אבל הבעיה העמוקה היא באמת במרצים מהשמאל הקיצוני, הפרוגרסיבי, ושם לסטודנטים ימנים אסור להגיד כלום. אני מתחבר מאוד לתגובה של אוניברסיטת חיפה, זוהי מהותו של חופש הביטוי, והוא במבחן דווקא בתכנים קשים לעיכול. אבל אוניברסיטת חיפה עצמה לא תעכל הרצאה של המקביל של תרטור. היא לא תביא להרצאה, לא יודע אם המקביל, נגיד סתם, היא לא תביא להרצאה את בן גביר. את בן גביר. את בן גביר. את ידידי החביב בנצי גופשטיין. זה שאתה קורא לו מקביל. זה מקביל. לא, מקביל, אתה יודע למה התכוונתי. טוב מאוד, בסדר, נו. מה, מבחינתם הוא מקביל. למרות שזה יהיה נחמד שבן גביר יתבע את ארי שם, הייתי בא. על מה שאני אמרתי אתמול, על זה שאנשים מתקרבים ליהדות, אני חטפתי כאילו אין מחר. אבל עשית הרבה לייקים. תודה רבה, אבל מה שאני אומרת, זה פשוט הזיה מה שקורה במדינת ישראל. באוניברסיטת תל אביב היום הם מתחילים את שבוע גרמניה, אוניברסיטת חיפה זה, יש לנו את התערוכה עם הטבח באום אל פחם, מחלה אוטואימיונית, מה שקורה במדינת ישראל, ולא מתעוררים. תראי מה זה, זה כפר קרה, יישוב במדינת ישראל, כן, ליד חריש. נכון. את רואה את השלטים האלה? מה כתוב? זה ברוך הבא, שייח אל-אקצא, זה ראאד סלאח. שהורשע, ישב בכלא, שוחרר מהכלא, וכפר קרה, יישוב במדינת ישראל, כן, מפרסם לו שלטים, ברוך הבא.
הם הוצאו מחוץ לחוק הפלג הצפוני, הפלג הצפוני. אתה ראית אתמול את הכביש בכניסה לדעתי לאום אל פחם זה היה. אם הם יצאו מחוץ לחוק, מישהו לא מכיר את החוק פה, אגב, עומר בר-לב, מר אלימות מתנחלים, זה אפילו לא היה מוסתר, הם נסעו בשיירות, אתה יודע, כמו בווגאס. או בדאש. מישהו לא אוכפים את החוק, כמו שאנחנו לא אוכפים את חוק המיסים ולא אוכפים את חוק הבנייה, גם לא אוכפים את החוקים האלה. ראאד סלאח הוא עבריין מורשע, ואני מסכים עם ארי שזה חופש הביטוי, רק אני שואל איפה חופש הביטוי נגמר. אייל גולן יכול להיות מוזמן, הרי הוא מואשם בהטרדות, לא? אתם משווים את הדברים האלה. אני רוצה לדעת, אם אנשים על פחות מזה מאוד לא מוזמנים. נועם לט, שהוא, לא יודעת איך זה נקרא, מתאבק ב-MMA, אימא שלו הייתה, שחררה את ראאד סלאח בפעם הקודמת. ב-4 בבוקר, הוא אומר, ב-4 בבוקר היא באה, בעטה בו, אמרה לו, עכשיו אתה יוצא החוצה. הוא אמר, אני לא חותם. הוציא אותו, זרקו אותו, ונגמר הסיפור. טוב, בואו נראה מצייץ, בבקשה. אפשר לראות מצייץ. מצייץ. מצייץ, זמרי אליך. אוניברסיטת תל אביב, אוקיי, אירועי שבוע גרמניה בקמפוס. אנחנו שמחים להזמינכם לקחת חלק באירועי שבוע גרמניה שהתקיימו בקמפוס בתאריכים בלה בלה בלה. שבוע זה הוא הראשון בסדרה של אירועים שנקיים השנה, שכל אחד מהם מתמקד במדינה שונה, הם מתקיימים במסגרת התוכנית לקידום הבינלאומיות ויצירת קמפוס גלובלי באוניברסיטת תל אביב. טוב, בסדר. חבר'ה, זה ב-10 בטבת. ארי, תתחיל אתה. נשמע. על זה אומרים גוטס וילן בגרמנית, השם ירחם. לא, אבל באמת, אנחנו ביחסים טובים עם גרמניה, אפילו יש לי אזרחות. הם נותנים לנו צוללות, שילומים, אני אתן לך תימנית. אל תתאמם, די. למה אסור לעשות שבוע גרמניה בקמפוס? אני מה זה חייב שנייה להסתיר טיפה עם ארי? כן. בואו לא נסחף. אתה טור באוניברסיטת חיפה, בושה וחרפה. שבוע גרמניה, בואו, זה סטודנטים, הם חוגגים שטויות כל הזמן. לא, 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 קיצוני, רקורות. אם היית עושה שבוע יהדות, היית מסוגל לעשות דבר כזה? זאת הבעיה, אין לי בעיה עם גרמניה, עם ישראל ועם עוד מקומות. הפקולטות האלה הרי ממומנות. אתם חושבים שהאיחוד האירופי, או הסינים, או ערב הסעודית, מממנות רק ארגונים חוץ פרלמנטריים? הם מממנות פקולטות, ואתה לכן לא יכול לדבר מילה נגד סין, או מילה נגד ערב הסעודית, או מדינות מהסוג הזה. גם הגרמנים עושים את הדבר הזה כדי להציג את עצמם כאיזה מדינה נאורה. אני מזכיר לכם, אנחנו פחות מ-100 שנה אחרי השואה. בוא, מדינת ישראל לא יכולה לעשות שבוע גרמניה. אבל על מה אתה נכנס עכשיו? סליחה, כמה ישראלים נוסעים לברלין? לא משנה. על מה אתה מדבר? זאת הבעיה. לא, אבל... כשסטודנט בא לאוניברסיטה, מה? אנשים כאילו, באמת, אני כף רגלי לא תדרוך לא בגרמניה, לא בפולין ולא באוסטריה כל חיי. אבל עדיין, בואו, אנשים נוסעים פה במרצדס במדינה בטירוף, אנשים טסים לברלין. אבל אתה מיוצב בדעתך, אנשים שלא מיוצבים, סטודנטים בני 20 וקצת, שבאים מקבלים את הרושם הזה. הלו, להזכיר לך מה גרמניה, אז תפך פחות ממה שנה? אתה לא צריך להזכיר לי, אבל איך זה קשור לשבוע הזה? אז ישראל ואוניברסיטה ישראלית, לא יכול להיות שבוע כזה. מה נתניהו, חיפשת אותי? טופס, תגיד לי, אתה מצלם אותי שאני רץ בלי שאני יודע? אתה רציני? עכשיו אין לי ברירה, אני חייב להתכונן. לא רע. הצלחנו לגלח כמה שנים. לא בדיוק סיירת מטכ"ל. טוב, שבר את הרשת עם הריצה שלו. גם אתמול בלילה הוא העלה הריצה, צילמו אותו, הוא לא ידע מאחורה, והעלו את זה לרשת, והיום כבר התחילו כל מיני חיקויים של כל מיני חקיינים שגם כן העלו את עצמו רצים. בסדר, לא רמוז פה מי עשה את זה, אבל... אני לא ראית? ינון, אני הייתי בטוח שמטכ"לניקים לשעבר, יש להם את הכושר לכל החיים, הם לא צריכים זה. ואז התפלאתי, שלחו לי היום האחים קנגון את אימוני הכושר שלך. אתה צריך מאמנים אישיים? אתה לא יכול להתאמן לבד? לא. לא, כן. מה, עוד שאלות, בבקשה? שאלות מהקהל בעברית. מתי אתה עושה תחרות? תחרות. הוא ב-72, תראה. הוא ייתן חפור. נכון שאתה וביבי זה הימנים היחידים שיצאו מסיירת מטכ"ל? כי עומר בר-לב נניח מכפיש אתכם לגמרי, יש לא מעט בהיסטוריה. יש כמה בארון. אתם יחידה מאוד בעייתית, אני חייב להגיד לך. יש מעט. משהו לא עבד. לא, מטכ"ל אולי, אבל מהאימא של מטכ"ל 101, כולם ימנים. אבל אנחנו עם הכי הרבה אחים, נתניהו ומגל. בסדר. טוב, תראו, יש לנו אחרי התוכנית, תוכנית נוספת שקוראים לה דוח, עם בחור צעיר שגם יודע לרוץ. עושה הרבה כושר, שמו אראל סגל. שלום אראל סגל! נעמי נעמי!
מאוד, שמעת מה המוזיקה שהם שמו לנתניהו? מה זה היה? ACDC, Back in Black, זה פותח את התוכנית שלי. מעניין, מעניין, כן. נחווה יפה. תגיד לי משהו, יפה מאוד. תגיד לי משהו, מה קורה אצלך בדוח היום? היום יש לנו תיעוד באמת נדיר של משפט בדואי, סיפור מדהים. פשלה של המשטרה שמתגלגלת לכך שאותו בדואי יצטרך לשלם הרבה מאוד כסף בתוך המשפט השבטי. אני באמת אומר לכם, תיעוד נדיר. יש לנו את ברוך ידיד עם מבט לתוך החמאס, בכל זאת חוגגים להם יום שנה, ורבה קונסרבטיבית, ונשוחח אותה על מי הוא יהודי. קונסרבטיבים? זה לא רפורמים, זה משהו אחר. זה באמצע. יותר קרוב אלינו. כבר לא, גם אצלהם מותר התבוללות, אז אני לא חושב שזה קרוב לאורתודוקסיה, אבל יהיה מעניין לדבר איתה. לא, היחס של האורתודוקסיה לקונסרבטיבים הוא לא כמו לרפורמים. נכון, אבל היום הקונסרבטיבים בארצות הברית הלכו לקצה השמאלי, הם כבר לא נמצאים, הם יותר קרובים לרפורמים מאשר לאורתודוקסים. וואלה, טוב, מעניין. אז נסתכל עליך הדוח עם אראל סגל אחרינו. תודה, אראלוש. תודה, נונוש. ואנחנו עכשיו, ברשותכם, מתקתקים. מי צייץ? כן, טוב, אני נחשף ברשתות לכל מיני ריבים, בין ערוצים מסוימים ולאנשים מסוימים, כולם מהמחנה הלאומי מתקוטטים ביניהם, ואני רוצה לפנות לכולם, חבר'ה, יש לנו ממשלה להפיל, ובמיוחד, אין לנו ימנים למלחמות מיותרות. הטיקטוק שלי היום הוא גם יחצני וגם תרבותי. אם אתם רוצים ליהנות בערב, לכו להופעות של חיים משה. האיש בן 60 וכמה יודע בשנתיים, בשנים האחרונות פריחה. ההופעות שלו הן מסיבה גואשת. לכו להופעות ששותים בהם אלכוהול, לא היכל תרבות וכאלה, לכו לזפות למיניהם. אני גם אקח איתי את פתחי בשבוע הבא. וזה לא סתם יחצנות. חיים משה, תודה לך, אתה גדול, וחיים משה גם צופה קבוע של ערוץ 20, בגלל זה 14. גם... 14. 14, סליחה. הוא עדיין ב-20. הוא לא, נכון, קודם 20. היום סוף סוף התבשרנו לאחר איחור של כמה שנים שיפתח הליך הדחה נגד אותו קצין בשב"ס שסרסר בנערות. אז א', טוב מאוחר מאשר אף פעם, ב', חבל שבזמן אמת הדבר הזה לא נעשה. אני חושב שזה נעשה משיקולים זרים, מכיוון שזה פורסם אז אצל אירן לוי בערוץ 20 וניסו לטשטש את זה. טוב מאוחר מאשר אף פעם, אני מקווה שהוא שלם את המחיר. היום נתקלתי בטוויטר באיזה ציוץ שמדבר על יוסי דגן, יושב ראש מועצת שומרון, שבינואר, על כל הנושא של ההתיישבות הצעירה, הוא היה בשבועיים שביתת רעב. היום הם לא ישבתו רעב, הם במקסימום ישלחו איזה גינוי לעומר בלב, או לנפתלי בנט, או לילד שקד. גל קור עכשיו תוקף את מדינת ישראל, ויש לכם מה לעשות, אתם יכולים לתרום, יש לנו המון סיילים, כל זה אנחנו מקבלים בכל הרשתות, בואו לקנות, יש הנחות וכולי. תעשו לכם מבצע קטן, תתרמו לעמותות שעכשיו נותנות לקשישים, ניצולי שואה, תנורים, סמיכות וכולי. ודבר אחרון, לפני שאתם נכנסים לרכב, שתי מכות על המנוע, מכיוון שחתולים נכנסים לשם, וכשמניעים הם פשוט נחתכים. תם הטקס, תודה ליותם זמרי, לדרור קפח, לטל גלבוע, לנועם פתחי, לארי שמאי. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 8. הקונספט שונה הוא עד 9:15. אחרינו אראל סגל עם הדוח. שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי.